עבודה א', האם מותר לשתות מים בזמן התקופה כפי שכתוב ברמה יורדיה סימן קט"ז סעיף ה'? רובם לא יודעים בכלל במה מדובר. על כל פנים התשובה נמצאת בספר הקטן שלי קיצור שולחן ערוך חלק ד' פרק קט פסקה ט', קל לזכור. קיצור שולחן ערוך, קט. הודעה ב', מי פוסק בישיבה הזאת בענייני סדר וניקיון? תשובה, מי שעובד בסדר או בניקיון, איך קוראים לו? אוריאל, הוא הפוסק בעניינים האלה. לכן אם הוא אומר, לא להיכנס לשירותים כי הוא מנקה רטוב, לא להיכנס לשירותים, נו מה נעשה? הוא אחראי. אחרת הוא אומר, הוא מנקה, מלכלכים, אם הוא אומר לא להתפלל במחסן, אז לא להתפלל במחסן. אבל פי שמצווה לקדש את המחסן וכו' וכו', אבל הוא אחראי, הוא עובד, הוא עמל, הוא תורח, אז מה שהוא אומר צריך לעשות. הוא הפוסק בענייני סדר וניקיון. טוב, לפעמים יש לי שאלות ותהיות לגבי היחס בין מעשה השם בעולם למעשה האדם. הוא בחירה חופשית. לדוגמה, אם מישהי לא מצליחה להתרתן, בהתחלה אומרים שהשם מכוון זאת, וזה לטובה. ובסוף היא תמצא, ברוך השם. אך אם חס ושלום היא לא התחתנה, אז אומרים, אולי זה באשמתה. ואז זה כבר לא השם שבלבל זאת, וזה לא לטובה. אלו מחשבות שנהפכות לאובססיביות וגורמות לבלבול, חלישות וסבל. כי כל פעם שמנסים לתת הסבר הגיוני, צצות מיליון קושיות ונשארים בלופ אינסופי. האם יש דרך פשוטה להיגיון האנושי להסביר את פעולת השם בעולם מול פעולת האדם? כמובן, זו שאלה גדולה. יש אומרים שזאת השאלה הראשית של הפילוסופיה הדתית. השגחה ובחירה חופשית. וניתן על זה שתי תשובות. התשובה הראשונה היא, לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרככם דרכיי. זה נכון שזה סותר, כי אם השם מסדר אז זה לא אני, ואם אני מסדר זה לא השם. או שנחליט שלפעמים הוא מסדר ולפעמים אני מסדר. אבל ובאמת יש דתות בגלל הסתירה הזאת בין ההשגחה האלוקית ובין הבחירה החופשית, שהחליטו או שאין השגחה אלוקית או שאין בחירה חופשית. המותקלמין, כת המדברים, שמתחלקים לשתיים, השריעה ועוד אחד, מועתזל, כי מבואר במורה מבוכים, אל תתחו ללמוד את הדברים האלה. השריעה, שהם הזרם הראשי באסלאם, המועתזל הוא זרם צדדי, יש אפילו מסבירים מועתזל, עזל, עזל, ילך. הם אומרים
אין בחירה חופשית, חופשית. הכל, הכל מכתוב בשמיים. הכל מכתוב בשמה, עלה ומסדר הכל. כמובן, זה מוביל לעצלנות, מה שנקרא הנימוק העצלני של התיאולוגיה הפטליסטית, שאם הכל נגזר מראש, למה להתאמץ? למה לעבוד? וזה גם מוביל לרישות. כי אם אני מרביץ לך, זה עלה שיחזית. במועטה זל אומרים, לא, יש ברירה חופשית. ואצל הנוצרים, יש כאלה, כאלה, אני כבר לא זוכר, כל הסוגים. כי הם תופסים את זה כסתירה. ואנחנו אומרים, נכון, זה סתירה. עכשיו, שכחתי ברכת המזון, האם שכחתי, אני לא בסדר ששכחתי, אסור לשכוח, או השם החליט שאני אשכח, או העלבתי אותך, השם יחליט שיעליב אותך, או אני בחירתי, הרעה, החלטתי. אנחנו אומרים, נכון, זה סתירה, אבל הקדוש ברוך הוא לא כפוף לכללי ההיגיון שלנו. הוא יכול גם להחליט הכל עד הפרט הכי קטן, וגם לתת בחירה חופשית עד הפרט הכי קטן. אף על פי שזה סותר. אז מה אם זה סותר? הרי חוקי ההיגיון, החוק הזה, ששני דברים סותרים לא יכולים להיות נכונים בבת אחת, הוא לא כפוף. הוא לא כפוף לחוקי ההיגיון. הוא לא חקוק. כפוף לחוקי הפיזיקה, ולא לחוקי הכימיה, ולא לחוקי המוסר. זה הוא, ידברך, קבע את כל החוקים. הוא גם, קוראים לה בעיית הנמנעות. האם יש דבר שהוא בלתי אפשרי לקדוש ברוך הוא? יותר ארוך, מה שנקרא ניסיון. הוא לא יכול לעשות שאהרון ייכנס לקודש הקודשים, אף על פי שאהרון יותר גדול מקודש הקודשים. הוא יכול לעצור את השמש, הוא יכול לעשות קריעת ים סוף, לעשות מה שהוא רוצה. הוא יכול להוליד בן אדם, הוא יכול לסדר שימות. ועובדה, כולם מתים בסוף. שאתה תחיל את המתים. הוא יכול לשלוח לך אוכל, יכול לשלוח לך רעב. אבל אני רעב. הוא כפוף לך? לא, שום דבר. ולכן, אם אני שואל על ריבונו של עולם, זה לא שעכשיו נתתי תשובה. הוכחתי שהשאלה אינה שאלה. זה שאלה מזויפת. A false problem. זו לא שאלה. לפעמים כתוב הגמרא, זו שאלה, זו תשובה. לפעמים הגמרא אומרת, לא קשיה. אין קושיה בכלל. למה לא באת לשיעור אתמול? הייתי חולה, הייתי זה. לא היית כל כך חולה, בכל זאת. תשובה, זה התשובה שלו. למה לא היית בשיעור? הייתי בשיעור. נכון, ראינו, הוא ישב מאחורי העמוד. אז זה התירוץ שלך, זה לא תירוץ. השאלה לא מתחילה. אז אתה מטיל על הקדוש ברוך הוא סתירות, אז זה התשובה שלך? שהוא אומר לסתירות? לא. השאלה לא מתחילה. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא כמוך, ואתה מקשה קושיות, אבל במחשבותיכם, במחשבותיים, דרככם, דרכיים, כאשר גבו שמיים ארץ, כן גבו מחשבותיים, שבתיכם דרכיים. זה מבחינת הקדוש ברוך הוא. אבל מה מבחינתי? אני חי בעולם שאני לא יכול לחיות עם סתירות. אבל איזה סתירה? לא, יש לי בחירה חופשית או לא? יש לי בחירה חופשית. אבל זה סותר את ההשגחה. אבל אתה לא יודע מה ההשגחה. אני לא יודע, לא.
אני לא יודע מה השם יחליט. אה, לא. אז מה נפקא מינה לך? מה נפקא מינה לך? השגחה זה עניין אמוני. זה לא עניין פרקטי, מעשי, אופרטיבי, מה לעשות. אתה יכול להלוות לי כסף, כן או לא? תלוי אם יש השגחה אלוקית או לא. מה זה קשור? יש מצווה להלוות. אולי לא תחזיר לי. זה יכול להיות, אבל מה זה קשור להשגחה? רב יוסף אלבוך, ספר העיקרים, דלת, חטא בערך. אתה הולך, יש שלוש אפשרויות. אם אתה תמצא אוצר, השם גזר שתמצא אוצר. גם אם לא תעשה כלום, תלך לבית הכנסת, נתקע אוצר. אפשרות שנייה, לא תמצא אוצר. אתה יכול לחפש יומם ולילה. עוד אפשרות, אם תחפש, תמצא אוצר. אם לא תחפש, לא תמצא אוצר. וכמובן, גם כשאני מחפש ומקדיש ימים, לילות, אבל האוצר שווה פי אלף. עוד אפשרות, אם תעבוד, תרוויח לפי שעה. תעבוד שעתיים, תרוויח 100 שקל. שלוש שעות, 150 שקל. אתה תרוויח לפי המאמץ. אומר רבי, אז מה לעשות? אני לא יודע מה השם החליט. החליט שלא ארוויח כלום, החליט שארוויח ממילא, החליט שארוויח אוצר עם העבוד, החליט שארוויח לפי שעה, אז תלך לעבוד. כי אולי הוא החליט שתמצא אוצר רק אם תעבוד, ואולי הוא החליט שתרוויח כסף לפי שעה, ואתה לא יודע מה הוא החליט. אז איך לעבוד? אולי אם תלך לרופא, תתרפא. אולי תתרפא גם בלי ללכת לרופא. קורה הרבה. ואולי גם אם תלך לרופא, לא תתרפא. אז מה אתה מציע? ובדי, אני מציע ללכת לרופא. אז בסוף יכול להיות שהתרפאתי גם בלי הרופא. ובזבזתי כסף לשם. יהיה רצון שכל חייך תבזבז כסף אצל הרופא ותתרפא. אני לא יודע מה השגחה החליטה. יש חושבים השגחה, הכוונה, שמה שאני בוטח בשם, השם יעשה. איך זה הפתגם? המן שיהיה טוב, יהיה טוב. אבל אין לזה מקור. זה אדמור, אני חושב, האמצעי אמר. ודאי, האדמור האמצעי הוא גדול וקדוש. אבל בכל זאת אין לזה מקור. מה זה? תבטח שזה יהיה וזה יהיה. איפה זה כתוב? איפה זה קרה? אומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, בסוף הספר המספיק לעובדי השם, אם השם יבטיח לך משהו ואתה לא מאמין, אתה כופר, שירד מן. ואם אתה מאמין בעבר שהשם לא הבטיח, אתה חצוף. השם הבטיח שירד מן בשבת, לא. אז למה אתה הולך? השם לא הבטיח לך, חצוף. אתה מחליט בשביל השם, ואומר לשם, אני בטוח שאתה תעשה לי את זה. רגע, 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 מה אתה בטוח? אתה מחליט בשביל ריבונו של עולם? אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא מחליט. לפעמים יש הפתעות, יש צדיק ורע לו, יש חשב וטוב לו. כדאי לעבור פעם על ספר בראשית מהתחלה עד הסוף, ולראות כמה התנסו אבותינו, כמה צרות היו להם, ולא עשו שום דבר רע, ויעקב אבינו החליפו לו רחל ולאה, והחליף משכורתו 10 מונים, ובעוד הצרות. ויצחק, שתמו לו את הבארות, ואברהם אבינו, פעם הם גנבו לו את אשתו, ויצחק אבינו פעם אחת גנבו את אשתו. כמעט גנבו. אנחנו לא יודעים את סודות ההשגחה. אנחנו רק יודעים שיש השגחה. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אוהב כל אחד ואחד מאיתנו. אפילו אוהב את המצרים, מעשה ידיי טובים בים וכל ואתם רואים שירה. ואנחנו יודעים שכל מה שהוא עושה זה לטובה. לא שזה טוב, זה לטובה. יצא מזה טוב. מתי יצא מזה טוב?
עוד יומיים, עוד שנתיים, אחרי המוות. אני לא יודע מתי יצא איזה טוב. אני לא יודע איזה טוב יצא מזה. הקדוש ברוך הוא, יש לו הנהגת השגחה גם בדרך עקיפה. הוא לא תמיד מוביל ישר, הוא עוקף. אבל ידע שהוא עוקף, הוא מגיע. המעקף הכי גדול של הקדוש ברוך הוא, זה המוות. מוסבר בספר מאורות הראייה, ארבע פרשיות, פרשת חוקת. חוקת, מוות, זה פרה אדומה. המטרה, הקדוש ברוך הוא, הדבר הכי יקר זה החיים. והקדוש ברוך הוא לוקח את החיים. הוא לוקח את החיים כדי שיהיו תיקונים אחרי המוות, ואז נזכה לתחיית המתים לחיי נצח. זה מעקף. לוקח את החיים כדי לתת חיים פי אלף יותר טובים. אבל בינתיים אני, אבל בינתיים הזה, האדם הזה מת. נכון, נכון, עצוב מאוד. אבל זה לא טובה. איך כתוב בתורה? הנה טוב, הנה טוב מאוד. אומר חז"ל, טוב זה החיים, טוב מאוד זה המוות. איך המוות זה טוב מאוד? מביא תחיית המתים, ואחרי תחיית המתים, הרבה הרבה יותר טוב מהיום. אז זה מעקב, יש רצו להביא מפה הוכחה למבטא שאומר מאוד, טוב מות. זה מבטא יקי, טוב מות. הנה אתה רואה? טוב מות? לא זה. הוכחה לא שווה כלום, זה סתם מבטא גרמני. אבל טוב מאוד זה המוות, אז זה מעקף. ואז הקדוש ברוך הוא עושה הרבה מעקפים. אז נדמה לך שהפסדת, ובסוף זה לטובה. אבל עכשיו יכול להיות לרעה. ולכן, אתה לא יכול לעשות חשבונות אלוקיים. אתה צריך לקיים תורה ומצוות. ואתה צריך להתחתן. הייתה בחורה טובה, יש לה כל המעלות, ולא התחתנת איתה. למה? כי היא לא בלונדינית עם עיניים כחולות, והיא לא מספיק רזה. אז אתה, מה שנקרא, אידיוט. אידיוט. וזה בגללך. בגללך לא התחתנת. אז זה לא השם? ודאי זה גם השם. הרי אז השם החליט ואני החלטתי. אבל זה כבר דיברנו קודם. שהשם הוא מחליט הכל ואתה... שלך בחירה חופשית על הכל, אבל זה סותר, דיברנו. אבל מבחינתך, מה זה כל החקירה הזאת? מה השם רוצה מאיתי? תשאל נביא. וגם אם תשאל נביא, זה לא בטוח שתקבל תשובה ברורה. כדרתי, ועשית מעקה לגגיך, פן ייפול הנופל. שאומרים חז"ל, ודאי ניפול הנופל. אלא מי ייפול, הלא נופל. אלא אם הוא נופל, סימן שנגזר עליו מן השמיים שהוא ייפול. אז למה לעשות מעקה? אם אומרת הגמרא, איפה זה בא במציאה, שאם נגזר מן השמיים שייפול, הוא ייפול גם אם יש מעקה. ואם נגזר שלא ייפול, הוא לא ייפול גם אם אין מעקה. נפקא מינה, מסקנה, לא לעשות מעקה. לא נכון. אם עשית מעקה והוא נפל, אתה לא אחראי. אם עשית, לא עשית מעקה והוא נפל, אתה אחראי. ואם עשית מעקה והוא לא נפל, זה בזכותך שהוא לא נפל. ואם לא עשית מעקה והוא לא נפל, זה לא בזכותך. איך זה נקרא? מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. השם החליט שהוא ייפול, הוא ייפול. אבל הוא לא החליט שזה יהיה אתה. הוא החליט שאם אתה עושה מעקה, אז מה, הוא לא יודע מה להחליט? הוא החליט דו-כיווני. הוא החליט שאם תעשה מעקה, הוא ייפול לא בגללך, ואם לא תעשה מעקה, הוא ייפול בגללך. ואתה אחראי. אז מה, אז הקדוש ברוך הוא,
הוא לא יודע מראש, הוא יודע מראש. הרי זה גם קושיית הראשונים, איך אתה מתפלל. אני חולה, מתפלל. וכתוב שהוא לא יודע שאתה חולה. אז אתה חושב שאם אתה תתפלל? המלך העניש ואמר לשלוחו, לך לבן אדם הזה, אדוני, אתה שוטר, תעצור אותו, תכניס אותו לבית הסוהר. אבל אם הוא אומר, סליחה, לא עשה יותר, אני מצטער, אל תכניס אותו לבית הסוהר. והשוטר, אתה בא ואומר, אוי, סליחה, תישאר. אני, יחד עם השוטר, רימינו את המלך. עבדתי על השוטר, לא עבדתי, באמת, עשיתי תשובה, אז בזכות השוטר שיניתי החלטת המלך. אידיוט! זה המלך כבר החליט מראש, ואמר לשוטר, אם, אם. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול להחליט אם, אם? והיה אם שמוע תשמעו? ככה. אם לא תשמעו? ככה. הוא החליט החלטה דו-כיוונית. הוא לא יכול להחליט החלטה דו-כיוונית? גם במלך מחליט החלטות דו-כיווניות, אם, אם, עם השוטר. אגב, אל תתווכחו עם שוטרים. גם אם הוא לא צודק, גם הוא צודק. מי אחראי על הסדר והניקיון? המנקה. מי אחראי על הסדר ועל החוק? השוטר. מעשה בבן אדם שבא לגן ציבורי עם הכלב שלו. אמר לו השוטר, כנס, 500 שקל. אסור להביא פה כלב. איך אני יכול לדעת? אתה לא רואה פה שלט גדול עם כלב? אסור להביא כלבים, כנס 500 שקל. אוי, סליחה, אדוני השוטר. לא ידעתי, אני מצטער מאוד. אם הייתי יודע, לא הייתי מביא את הכלב. סליחה, סליחה. מה שוטר, בסדר, בסדר, בסדר. אני מוכן לך. ולמחרת, ובא עם הכלב. מגיע אותו שוטר. הוא אומר, אדוני השוטר, אני נבילה. אני נבלה, תן לי כנס מיד. אתמול ריחמת עליי. ובמקום שאני אבין את המסר ואכיר לך טובה, היום פשעתי והלכתי עם כלב. אני באמת, אני אדם בלתי נסבל. תן לי כנס מיד, מיד, כי אני לא שווה כלום. אני חייב לתת לך. טוב, טוב, זה בסדר, תשאר. הבנתם? אבל אל תיכנסו לא לרשע ולא לסיפה. וגם אל תביאו כלב איפה שאסור להביא כלב. אז המלך אומר לשוטר, אם ואם. הקדוש ברוך הוא אומר, אם הוא לא יתפלל, הוא יהיה חולה 4 ימים. אם הוא יתפלל, הוא יהיה חולה 3 ימים. זה הקושי הידוע. מה, התפילה שלי משנה את ההחלטה של הקדוש ברוך הוא? לא משנה. הוא החליט ככה וככה. 2 אפשרויות, 3 אפשרויות. אז מגלגלים זכות על ידי זכאי, מגלגלים חובה על ידי חייב. עיין בעין היה, אם זה בעין היה, זה לא במסכת במציאה, זה במסכת שבת. הקדוש ברוך הוא מחליט מה יהיה. אבל הוא לא, אבל לגבי איך זה יהיה, הוא מחליט אפשרויות שונות. הוא החליט שיהיה חורבן בית ראשון. או שני. הוא לא החליט מי. הוא החליט שזה יכול להיות בית שני, איך קראו לו, טיטוס, אבל זה גם יכול להיות, מה? נירון קיסר. זה יכול להיות נירון, אם זה יהיה נירון, אם נירון יעשה תשובה, זה יהיה טיטוס. אם טיטוס יעשה תשובה, אל תדאגו, הוא ימצא. מתנדבים דבר כזה תמיד יש. אז נירון קיסר עשה תשובה, כתוב בגמרא, והוא ברח למדינה רחוקה, והתגייר, ויצא ממנו רבי מאיר, נכון? אתם זוכרים מה כתוב בספרי היסטוריה שנירון עשה ברומא? שרף את רומא, כי הוא היה משורר, והוא צריך השראה. ושריפה זה נותן השראה,
אז הוא שרף את רומא וכתב שירים. וכמובן לא אמרו לו כלום, כי זה אומנות. בשביל אומנות מותר. אז ראיתי אחד מפרשים אומרים, זה נירון קיסר, שהתגייר. ולפני שהוא ברח, הוא שרף את רומא. כמובן הוא לא אמר, אני שורף את רומא, כי אתם אנשים רעים, וכולו וכולו, אלא, לא, זה בשביל אומנות. ואז הוא הלך. זה פירוש נפלא. יש לו רק בעיה אחת, הוא לא נכון, כי זה לא אותם הזמנים. אבל לא צריך להתאפס בפרטים קטנים, וזה מתמטיקה. זה רעיון יפה וזהו, ראו. מה, זה קטנות. אז מה אם זה לא אותה הזמן? זה לא חשוב. הקיצור, אבל זה יפה. אומנות, העיקר שזה יפה, גם אם זה לא נכון. אם מותר לשרוף רומא כדי לצייר, מותר לי לסלף תאריכים כדי לומר דבר יפה. כזה. על כל פנים, מגלגלים זכות על ידי זכאי. אם את אסתר, הוא יציל את עם ישראל, נצח ישראל. אם אסתר את לא תלכי, רבר רצה להביא ילדים מקום אחר. כלומר, כשהשם מחליט שיהיה משהו, יהיה. שום דבר לא יעזור. אמנם הוא יכול להחליט שיהיה, או שלא יהיה. אבל נגיד שהוא, כי אמרנו, אם שמעתי ישמעו, לא תשמע. אבל הוא יכול להחליט שזה יהיה ואימא. אבל הוא לא מחליט איך זה יהיה. הוא מחליט זה יכול להיות ככה, או ככה, או ככה. מגלגים זכות על ידי זכאי, חוב על ידי חייב. עכשיו, לגבי הבחור הזה הנחמד, הבחורה הנחמדה, שהיא לא מצליחה להתחתן. יכול להיות שהיא אשמה, יכול להיות שהיא לא אשמה. אם היא יותר מדי בררנית, יכול להיות שהיא אשמה. יכול להיות שהיא לא בררנית. ובכל זאת היא לא מוצאת. למה? כי אף שלה עקום. כמו בן אדם שאומר, נפגש עם בחורה, כן. אבל אני מתלבט, כן, למה? היא יפה, אבל מה? תלוי מאיזה צד מסתכלים עליה. איפה שזה מסתכלים? יש לה נקודת חן על הלחי. אז איפה שיש נקודת החן היא לא יפה, מצד השני היא יפה. אני לא יודע למה לא הרגתי אותו. כי זה היה בטלפון. אחרת היא הורג אותו. זה בזה אידיוט. אז ודאי שהוא אשם. אז השם לא יחליט. אבל זה היה של הראשונה שמחליט כל דבר. אבל זה לא הנושא שלנו מה שהשם החליט. הנושא שלנו מה אני מחליט. הבחירה החופשית שלי. אם היו נביאים, היו שולחים נביאים. אבל אין נביאים. גם אולי נשאל מקובלים. גם המקובלים לא יודעים אם היא תתחתן. הם רק יודעים שתשלם לו כסף על ידי זה מה זה. אם היה אפשר לשאול מקובלים, למה לא כתוב בשולחן ערוך אבן העזר סעיף א', במקום כל מיני הדרכות, אל תתחתן מכזה ולב טוב, לא לב טוב, תלך למקובל. אז יש שתי אפשרויות. או שבזמן רבי יוסף קארו לא היו מקובלים, ורק היום יש, או שהמקובלים אז היו אכזריים ולא רצו לומר, ורק היום המקובלים יש להם לב טוב, ומוכנים לומר תמורת כסף, ואז לא היו מוכנים, כי הם היו רעים. מקובלים לא יודעים. אברהם אבינו היה מקובל גדול, והוא לא ידע אם יצחק צריך להתחתן. אחרת אליעזר עבד אברהם, במקום הבחורה וזה, מים וזה, ישאל מקובל, ישאל נביא, ישאל את הנביאים שם ועבר. ויגידו לו, סימן שלא אי אפשר לקבל תמיד תשובה בדרך הזאת. הקיצור, זה לא הנושא שלנו, מה הקדוש ברוך הוא משגיע. אתה צריך להתנהג כמו שאתה חייב. אתה חייב להתחתן, תחפש שידור. אני מחכה שיפול מן השמיים. הוא לא ייפול מן השמיים.
נקודה. דברים חשובים, צריך להתאמץ. דברים לא חשובים, לא יהיה. אבל זה דבר חשוב. אז צריך להתאמץ. אני מתאמץ, יתאמץ עוד יותר. אני כבר מתאמץ, אני בן 40. אז יתאמץ פי 40. כי אתה כבר סחורה משומשת במצב טוב. אז תתאמץ עוד יותר. התאמצתי הרבה ולא מצאתי. אז אתה לא אשם. אני מאמין לו, הוא באמת יתאמץ הרבה ולא יצא. אבל אם הוא לא יתאמץ, אז הוא אשם. ומה השם החליט? אני לא יודע מה השם החליט. זה לא הנושא שלנו, מה שהשם החליט. הוא לא מגלה לנו. היה רוצה, היה מגלה, היה מסדר, שיהיה לי מספר כתוב על היד, 1407X. מה המספר שלך? 1407Y. וואי, מה ידעה, זה לא הולך ככה. אבל למה הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות טובה לבן אדם? פעם אחת יעשה טובה לבן אדם, לא מבקש הרבה טובות, לדעת עם מי להתרתן. הוא לא רוצה, למה? הוא רוצה שתתאמץ. טוב, נתאמץ. זו אחת מן ההכרעות החמורות, המוסריות שאדם צריך להחליט בחייו, עם מי הוא מתרתן. הקדוש ברוך הוא יכול לסדר הכל. שלא נתאמץ, ולא, ויפתור לנו את כל הבעיות, ולא נחם אלוקים תחת פשעים, כי קרוב ופנירו מלחמה, וישוב מצרים. אז יש לי רעיון. במקום כל הסיבוב, שיכניס בנו גבורה. רעיון טוב. רעיון מבריק, אומר הרמב״ם במורה נבוכים. יש רעיון עוד יותר מבריק. במקום לומר לנו, יש טוב, יש רע, יצר טוב, יצר רע, תתגבר. יברא אותנו רק אם יצר טוב. נתנחו כל הבעיה. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה ככה. הוא רוצה שיהיה לנו אחריות. אז אם אדם עושה עבירות והוא סובל מזה, הוא יודע שזה בגלל העבירות שלו. ואם הוא לא עושה עבירות והוא סובל, זה לא בגלל העבירות. למה זה? לא יודע. יכול להיות עד הרבה הרבה סיבות. כיבור בספר דרך השם לחמחל, מביא רשימה, יכול להיות ניסיון, יכול להיות כפרה, יכול להיות עונש על הדור, יכול להיות הרבה דברים. ואם הוא עשה דבר טוב וקיבל ברכה, זה בגלל שהוא עשה דבר טוב. ואם הוא לא עשה דבר טוב וקיבל ברכה, אז זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. למה השם נתן מתנה? אני לא יודע. למה דרך השם צליחה? אני לא יודע. יש חשבון לקדוש ברוך הוא שאנחנו לא יודעים. כלומר, מבחינתנו, זה לא משנה. אני חייב לעשות מה שאני יכול. אם את לא תלכי להציל את עם ישראל, רווח וצלח יהיה במקום אחר. אבל את ובית אביך תאבדי, כי את חייבת ללכת ולהציל. ואת לא עושה את חובתך. אדם צריך לעשות חובתו. לפעמים מצליח, לפעמים לא מצליח. יהודה מכבי עשה חובתו לצאת למלחמה, הצליח. בר כוכבא ניסה, לא הצליח. היו 10 מרידות, כל 10 לא הצליחו. נהרגו, לפי ההיסטוריונים, מיליונים של חיילים. מיליונים. והם עשו מה שהם חייבים, ולא הצליחו. מה נעשה? לא תמיד מצליחים בחיים. אבל הם עשו חובתם לצאת למלחמת שחרור. אומר הרב קוק, אל תדאגו, צדקו, בסוף נצליח. והנצליח זה עכשיו. וכן היה. זה איגרת לבני עקיבא בספר מאמר היה. אני רוצה לשאול שאלות. לגבי המסע המסקירה שיטה פטליסטית. כן. שזה מולידו משורת, מולידו משורת. השאלה אם זה לא בכיוון ההפוך, אם אתם רשעים, מחזרים, מסלנים, אם אלה הם מגבשים כאלה תפיסות פילוסופיות. אתה שואל, האם הוא פטליסט כי הוא רשע, או שהוא רשע כי הוא פטליסט? גם וגם. אדם מרמה את עצמו, אדם שקרן. זה בספר אורחות צדיקים, ערך שער השקר. אדם מרמה את עצמו, משקר את עצמו, בוחר לעצמו השקפות עולם שנוחות לו. נכון, אבל לנו זה לא משנה. זה לא נכון. האדם יש לו בחירה חופשית, אבל לא תמיד הוא מצליח.
מה נעשה? אבל הוא מנסה. הוא חייב לנסות, כמו שאמרו בעלי המוסר. לא כתוב כי תנצח במלחמה, אלא כי תצא למלחמה. אתה חייב לצאת. ניצחת טוב, לא ניצחת, אתה לא אשם. גם מלחמת הצבא וגם מלחמת היצר. אתה צריך להילחם. טוב, מלחמה נעימה.